הטיפ של היום, כאשר אתם רוצים למכור רכב, אז במיוחד אם זה קורה ביום שבת או בשעות שאין סניף דואר, אתם צריכים לעשות גוגל ולכתוב זיכרון דברים למכירת רכב, תקבלו קישור להמלצה של לוי יצחק. פשוט זה חשוב לשני הצדדים, גם זה שקונה וגם זה שמוכר. על הקונה צריך לתת דמי קדימה כדי לשמור על מקומו, ואז אתה ממשיך לקבל אנשים אחרים ולרשום את הפרטים שלהם אם הם מעוניינים, היות ואם הקונה הראשון מחליט לבטל את העסקה והוא גם נושא בנזק ומשלם פיצוי לפי הזיכרון דברים, אז אתם יכולים לעבור הלאה. הקונה מרוויח בכך שיש פה הצהרות שונות לגבי הבעלות, חוסר משקוד, חוסר בתאונות, והוא יכול לתבוע את המוכר במידה והוא שיקר. אז זה חוזה בהחלט לא חד צדדי, הוא חוזה שמגן על שני הצדדים באופן אובייקטיבי. אז אל תשכחו פשוט לעשות את זה. לעומת זאת, לא מומלץ לעשות זיכרון דברים בקשר עם מכירת דירה, אלא אם העורך דין שלכם עושה את זה. העורך דין שלכם יודע לכתוב שהדירה שרצון הקונה והמוכר, יש להם רצון לבצע עסקה, אבל תנאי העסקה ייקבעו אך ורק בחוזה. ואז זהו, נתתי לכם טיפ כפול ומכופל, גם בקשר לרכב, גם בקשר לדירה, והפטנט הוא זיכרון דברים. שיהיה לכם יום מקסים ועסקאות טובות.